הרוחות בבית משפט השלום בתל אביב התלהטו היום בצהריים. פחות מיממה לאחר הרצח אמש במגדלים בתל אביב, אמו של הקורבן הביטה פנים אל פנים במי שירה בבנה למוות. הנרצח הוא דניאל אמינוב, זיכרונו לברכה, בן 23 מאור יהודה. אמינוב נורה למוות אתמול בערב כשביקר עם בת זוגו זוג צעירים נוסף בדירתם ברחוב מנחם בגין. המשטרה עצרה מיד את הגבר השני בחשד לרצח. היה ילד חכם, ילד מוכשר. הוא עזר לכל המכללה. בזכותו כולם יוציאו את התואר ראשון. אנחנו טוענים שככל הנראה מרשנו לקח, קיבל, בדרך לא דרך, איזשהו חומר מטשטש תודעה שהוא לא עשה את זה בהסכמה ולא היה מודע לו, וככל הנראה מכאן התגלגל האירוע. החשוד ששמו אסור בפרסום נושא אקדח ברישיון ועבד בחברת אבטחה פרטית. לפי עורכי דינו הוא חזר לאחרונה ממילואים וסובל מפוסט טראומה שבשילוב עם סמים שלקח לכאורה בלא ידיעתו, הובילה אותו ללחוץ על ההדק. זה מקרה טרגי. אנחנו שלחנו את החשוד לבדיקה פסיכיאטרית. זה לא תירוץ הפוסט-טראומה. אם הוא מת, לפחות שימות עם נקמה לדם שלו, שיהיה צדק פה. בזירה עוקבו לחקירה גם בנות הזוג, אחת מהן קטינה, השנייה בת 19. לאחר שמסרה את עדותה, הוחלט במשטרה לעצור גם אותה, בת הזוג של החשוד. כל שיטה שהייתה במקום הלא נכון, בזמן הלא נכון, אני מבין שהמנוח הביא סמים והם היו במצב מסוים. מעולם לא אחזה בנשק, לא יודעת לראות בנשק. זה אבסורד לקשור אותה לכל הסיפור הזה. בבית המשפט הוחלט להאריך את מעצרם של השניים עד ליום ראשון הבא, והחקירה נמשכת.